יש שני דברים. יש את הצד ההרגשה האישית, שיש הקלה, בעקבות הניצחון הראשון, אבל אם נתייחס למשחק עצמו, אז בכל מחצית ראשונה, אני חושב שהייתה לנו מחצית טובה. תחילת המשחק לא היה, זה 10 דקות רבע שאחר כך נכנסנו והגענו לאיזה 3-4 מצבים, וזה היה תסריט קודם דומה למשחקים האחרונים עם ההחמצות. זהו, אחר כך, אחרי שכבשנו, התחלנו את המחצית השנייה טוב, עוד פעם הגענו למצבים. אחר כך כבר היה אפשר לראות את הלחץ על השחקנים, רגליים כבדות, היה... מצד אחד רצו לצאת לתקוף, מצד שני רצו לשמור על התוצאה. זה ללא ספק כתוצאה ממה שעברנו בחודש וחצי האחרונות. אני מאוד, אני מאמין שמהמשחק הזה ישתחרר עוד משהו שיתקוף אותנו כאן. לא קל. לא קל, אבל זה חייב של מאמן. אמנם לא עברתי תקופה כזאת עד כדי כך. הייתה לי זו תקופה קצרה גם כן, שימנתי בביתר ואז יצאתי מזה. פה זה היה תקופה קצת יותר ארוכה. אבל אתה יודע, אני, מצד אחד, אני לא רוצה לסכם את התקופה הזאת, כי אנחנו מחויבים לתקן לא רק במשחק. בדיוק, אז זה נשמע לא טוב. יש לנו מחויבות, יש לנו עכשיו שבועיים להתכונן להפועל תל אביב. כמובן שתהיה קצת יותר איזשהו השתחרר איזה משהו בעקבות הניצחון. זה ברור, אבל אנחנו גם מודעים למצב שלנו, איפה אנחנו נמצאים בטבלה. ובאיזה מינוס אנחנו מתחילים מרגע זה, עם כל הכבוד לניצחון. אין ספק שהחיזוק שהבאנו לפני שבועיים, אם זה דקל, אם זה אביחי, אם זה דמאו וצעירי, זה חיזוק מסיבי וטוב, שחקנים איכותיים, שחקנים טובים. ולפחות בה, אתה יודע, אם יש עוד זה, שני משחקים לא ספגנו, זה לזכותם. וזה היום, דרך אגב, הרביעייה של ההגנה לא שיחקה יחד. נכון. פעם ראשונה, אני כמובן עם דמאו, ששיחק בלם עם דקל ודגני, וטלב זה משהו שלא שיחקנו איתו, לא תרגלנו אותו. יש החלטות שאני צריך לקבל. תראו את השחקנים שהיו בספסל. כל אחד מהם שהיה יוצא ויוצא מחוץ לסגל, הייתם שואלים עליו. זה דבר ש... זה החלטה מקצועית נטו או שיש דברים מעבר? לא, זה נטו מקצועית. יש לנו פשוט תחרות מאוד חזקה. בבחירת סגל ה-18 של זה, אני צריך לבחור 6 שחקני שדה. מתוכם זה 2 הגנה, 2 קישור, 2 התקפה. ככה זה מתחלק. ואיך שלא זה, תמיד תצטרכו לשאול, תשאלו אותי יותר נכון על שחקנים שלא מתלבשים, כי אני מודה, יש לנו סגל רחב וטוב. אני אסביר לך פשוט את הנושא הזה. זה לא מספיק לבוא ולהראות להם, הרי אנחנו עושים, הבאנו להם גם עריכת וידאו. של כל קטעי התקפה והגנה של הפועל רמת גן, כמו שאנחנו עושים כל משחק. במשחק שלהם למשל נגד ביתר ירושלים. עכשיו, מעבר לזה שאני מראה להם את הקטעים האלה, אני צריך שהם ידעו נגד מי אנחנו משחקים, כי כשנשחק נגד הפועל תל אביב, אני צריך לשאול אותם, כולם יודעים. הפועל רמת גן יש שם הרבה קבוצה שעלתה ליגה, הרבה שחקנים חדשים. אז חשוב שידעו גם את זה, זה חלק מהמחויבות שלהם. עשו שיעורי בית טוב, תחשבו על דבר אחר, שאנחנו מגיעים למגרש, משחקים נגד הפועל רמת גן, ושחקנים שאני לא מכירים את השחקנים שמשחקים נגדם. זה הכנה לא נכונה. וזה 15-20 דקות בסוף שלא שיחקנו טוב. אם ככה היינו משחקים כל המשחק, אז אוי לי לנצח משחק הזה, אבל אני חושב שאפשר לסכם את המשחק הזה ב-60, 65, 70 דקות טובות שלנו. ורבע שעה 20 דקות, קודם כל הצטרפו שחקנים חדשים. וצריך לתת להם לרוץ יחד. אם זה דמאו, אם זה אביחי ידין, אז זה למעשה מה ששונה מההרכבים הקודמים. לתת לשחקנים לרוץ יחד. חלק מהמשחק, אתה יודע, יש הרבה אמוציות, המון אמוציות, וכנראה הוא קצת התרגז. בכל מקרה, אם פגעתי בו לפני, אני מתנצל. למרות שכולם ראו איתו שהוא פגע בי יותר. אבל בסדר, זה חלק מהמשחק, אתם יודעים. רימו, נכנסת היום למשחק, פעם ראשונה. בהחלט השפעת על המשחק, איך הרגשת? לא הרגשתי, אתה יודע, הכי אידיאלי, נכנסתי בעצם בלי חימום וככה ישר נכנסתי לעניינים. בכל מצב, אני מאוד שמח שהצלחתי לתרום ולעזור לקבוצה סוף סוף לנצח את ה... עוד פעם, את הניצחון החשוב הזה, לדעתי, זה היה מאוד מאוד חשוב עבור המועדון, עבור הצוות. אני פה שבועיים וחצי, שלושה, ויש פה פשוט אנשים מדהימים בתוך הקבוצה הזאת, אם זה הצוות, אם זה כל השחקנים. והנחישות, הנחישות שכל שבוע הייתה לנו מהלך המשחקים, ורק הגול לא נכנס, אתה מבין? אז
זה היה פשוט... ספר על הלחץ שהיה במועדון הזה, ואתה הרגשת תשמע, את הלחץ. תשמע, אני לא יודע בדיוק איך להסביר לך את זה, אבל פשוט הלחץ עצום, פשוט לנצח כבר משחק ראשון, להפקיע את הגול הראשון, ואני כל כך שמח שזה קרה היום, בשביל החבר'ה פה, בשביל האוהדים האלה, שכל שבוע נותנים תצוגות מדהימות, ופשוט בשביל כולם. זה היה חשוב מאוד המשחק הזה. המאמן צריך לקבוע את התפקיד שלי, אני חושב. אני יכול לשחק בכל העמדות של הקישור, כמו שאתם יודעים, ומה שרובן יגיד לי לעשות, אני אעשה, כמו שקרה היום. כן, לא נראה לי שצריך להוסיף הרבה על משחק הזה, נגד הפועל תל אביב, זה... כולכם יודעים מה זה המשחק הזה, ואני מקווה שנגיע הכי מוכנים. בניצחון הזה נתן לנו הרבה, אני חושב.